רציתי שקט. באמת שכל המצב הזה במדינה כבר פשוט עייף אותי לגמרי. הפגנות, יוקר מחיה, שסע, פילוג, שנאת חינם ומה לא. רציתי משהו שייתן לי את המקום גם לנוח וגם ליצור. לחשוב, להתרענן, למלא מצברים. גם לא יותר מדי זמן. 3 ימים, מספיק לי. משהו שישלב את ההתחברות לעצמי הפנימי וגם לאהבה שלי ליצירה. אז במקום לחפש את זה, יצרתי את זה. מיוזיק ריטריט. 3 ימים שמשלבים גם רוח וגם אומנות. יוגה, מדיטציה, סשן צלילים מרפאים, ריברסינג, לצד כיתות אומן עם האנשים הכי מדהימים שיש. ארקדי דוכין, גיא מזיג, אלון גל, סגול 59, ובנוסף הכנסנו עוד המון תוכן. שיעורים לפיתוח קול, ג'ם סשן, מסאז'ים, בריכה, ועוד המון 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 הפתעות. בקיצור, כל מה שהנפש והגוף צריך בשביל באמת למלא מצברים. לצבור חוויות, ובעיקר גם לתת שקט לראש. נכון שזה נשמע מעניין? מגניב. אז אם כן, כנסו פה לקישור ושרינו מקום. ואם לא, אתם תמיד יכולים לחזור ולראות טלוויזיה. אז מה? נתראה שם?